לבצע תת התמחות בניתוחי כף רגל וקרסול, ועובד כיום חצי משרה באסף הרופא בתוך יחידת כף הרגל, ובשאר הזמן כמומחה ויועץ של קופת חולים מאוחדת. אני מבצע גם ניתוחי כף רגל במאוחדת, ואני מבצע גם שלוש מרפאות כף רגל סוכרתית ופצע של ריפוי בבת ים, בהרצליה ובתל אביב. אני רואה הרבה מאוד כף רגל סוכרתית, אבל נושא ההרצאה לא יהיה כף רגל סוכרתית, אלא דווקא בעיות שכיחות בתחום האורתופדיה של כף הרגל. עדיין עוד משפט אחד קטן לגבי כף הרגל הסוכרתית, שהוא נושא עמוק בתוך הלב שלי, ושאני מרבה לעשות פה. בעניין הזה, התפקיד שלכם הוא מאוד מאוד חשוב בעיניי. אתם מהווים בדעתי את אחד מהחיישנים הקדמיים בשטח שמזהים מתי החולה מסתבך. ולא מעט פעמים אני מקבל מטופלים שמי שיפנה אותם זה הפדיקוריסטית, ולא מעט פעמים אני מקבל מטופלים שמי שסיבך להם את הרגל זה הפדיקוריסטית. אז תהיו מאוד מאוד זהירים. תחכו טוב טוב את המחשוב ואת הרגל לפני, תוך כדי ואחרי הפעילות שלכם, ואת כל מה שבאס ואורית סופר היקרה אמרו לכם, תקפידו לבצע. זה משתלם. אז נתחיל באיזושהי סקירה קצרה של המבנה הזה שאנחנו מדברים עליו, המבנה של כף הרגל. אבולוציונית זה מכשיר ש... בנוי לעשות שני דברים, להתקדם בשטח ולהתייצב אל מול פני השטח. אוקיי? לפני מיליון שנה, כשהיינו קופים, רצנו בסוואנה אחרי ארנבים, טיפסנו על עצים כדי לקטוף פירות, זה מה שכף הרגל יודעת לעשות. בעולם המערבי אנחנו מאוד מאוד מקלים את העבודה של כף הרגל, כי אנחנו לרוב הולכים למשטחים ישרים, מסודרים. אבל אם כל אחד מכם יזכר בטיול האחרון שהוא עשה נניח ערוץ של נחל, כשהוא מנסה ללכת בשטח על חלוקי נחל, אתם מיד תזכרו ותיווכחו לדעת שכף הרגל מבנה הרבה הרבה יותר מורכב מסתם הליכה קדימה, והיא יודעת לעשות התאמה מאוד מאוד מדויקת ומאוד מתוחכמת בפני השטח. היא יודעת מצד אחד להיות קשיחה כשצריך, היא צריכה לאפשר את ההדיפה של הגוף קדימה, והיא יודעת להיות גמישה כשצריך, להיענות לדפוס הקו. היא מבנה שהכוח המכני שעובר דרכו ביום יום עצום. בכל פסיעה שאנחנו פוסעים, כף הרגל סופגת את כל משקל הגוף. בכל פעם שאנחנו רצים, כף הרגל סופגת לפחות פי 1.5 ממשקל הגוף. בכל מקום שאתם קופצים מגובה של אפילו חצי מטר, כף הרגל צריכה לספוג פי 2 ממשקל הגוף. עכשיו תחשבו על מישהו שהולך יום שלם, אלפי אלפי צעדים, עם משקל גוף של נניח 70 קילוגרם, המבנה הזה אמור לעמוד בעומסים של טונות רבות כל יום. אז הוא צריך להיות גם גמיש, גם קשיח וגם עמיד מאוד. והוא צריך לעשות את לעמוד בעומס הזה לאורך שנים עד שנים עד שנים. היכולת של כף הרגל לבצע משימה כל כך מורכבת נובעת מהמבנה המיוחד שלה. הן מהמבנה הגרמי של העצמות, הן מהמבנה המפרקי המיוחד, המקום שבו העצמות נעות אחת אל מול השנייה, והן מהמעטפת השרירית, הגידית, העצבית, הווסקולרית והאורית. האור של תחתית כף הרגל הוא אור מיוחד מאוד, שלא קיים בשום מקום אחר בגוף, וגם כריות השומן המרפדות בנויות בצורה מאוד מאוד מיוחדת כדי לעמוד בעומסים האלה. זו לא הרצאה לרופאים, זה היה ברור לי כשהכנתי את ההרצאה שאני צריך להתאים את זה
כן לתרום מהעבודה היומיומית שלנו. אז ראשית, קצת התמצאות על איך אנחנו מסתכלים על כף הרגל מבחינה אנטומית. אנחנו מחלקים אותה בגדול לשלושה חלקים. הפורפוט, קדמת כף הרגל, שהיא כל המבנה מבסיס עצמות המסרק, פה, מפרק שנקרא הליס פרנק, המידפוט, שזה האזור של סי הקשת, ובו יש עצמות קטנות, צפופות והדוקות אחת אל השנייה, והיא מהווה למעשה, המידפוט מהווה למעשה, אבן ראשה של קשת פרומית, אוקיי? והחלק האחורי של כף הרגל, שנקרא ההיינדפוט, שמכיל את העקב בואכה אל הקרסול. לכל אחד מהחלקים האלה יש תפקיד קצת שונה, וביחד הם עובדים בהרמוניה שמאפשרת את העמידה בעומסים שדיברנו עליהם. התפקיד הבסיסי של כף הרגל הוא לאפשר פעולה אחת בלבד, להעביר את המסה של הגוף קדימה. כף הרגל אמורה להינעץ על המשטח, על הקרקע, ולאפשר לאגן להזיז את כל הגוף קדימה, ולא לאבד את היציבות תוך כדי. לכן, היא עובדת בהרמוניה עם השרירים של הירך, השוק, הישבן, הגב, וזה מה שנקרא שרשרת קינטית מתמשכת. כלומר, כל הגוף עובד בצורה מאוד מאוד הרמונית, בשרשרת תנועתית שמסתיימת בכף הרגל, וכף הרגל אמורה להינעץ על הקרקע ולאפשר את המעבר של המסה קדימה. כשאנחנו עושים את סוף הצעד והודפים את הגוף קדימה, המפרקים של בסיסי האצבעות פה, בקריות הדריכה, למעשה סופגים את כל משקל הגוף. אוקיי? המון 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 עומס על אזור מאוד מאוד קטן. וכשאנחנו מסתכלים על התנועות של כף הרגל, הן אלה שמאפשרות למעשה את ההתאמה של כל אחד משלבי הצעד. איך הצעד מתבצע באופן רגיל? ראשית, אנחנו מניחים את העקב על הקרקע. באופן רגיל, תמיד הפינה האחורית הצדדית של העקב היא זו שבאה במגע ראשון עם הקרקע. אז כל פעם שבאים אליכם ואומרים, תסתכלו, העקב של הנעל נשחק לי רק בצד האחורי הצדדי, זה בסדר, ככה זה צריך להיות, אוקיי? אז הרגל מונחת על הקרקע במצב שנקרא סופינציה, היא מסובבת, אוקיי? אחר כך היא מתייצבת על הקרקע, ותוך כדי זה היא מסתבסרת ככה שכרית האגודל תבוא במגע עם המשטח. והשלב השלישי, אנחנו מרימים את העקב, והשלב הרביעי, הודפים את הגוף קדימה. אוקיי? זה המהלך הרגיל של צעד נורמלי של יצור מהמין האנושי. ככה אנחנו הולכים. מה ההבדל בין ריצה להליכה, מה שהוא יודע? בהגדרה. ההבדל הוא שבריצה יש שלב שכל הגוף מנותק מהקרקע. ובהליכה פר הגדרה, בכל שלב של התנועה יש איזשהו חלק של כפות הרגליים שנוגע בקרקע. אוקיי? אז בריצה יש שלב מסוים של ריחוף, ששתי הרגליים באוויר. בשקף השמאלי אתם יכולים לראות חלק מהמבנה המתוחכם של כף הרגל, כשבפינה הזו אנחנו רואים את הרצועה הכפית של כף הרגל, שהיא מבנה פיברות מאוד חזק שמחזיק למעשה את כל השרירים, את כל הגידים המכופפים, את כלי דם הראשיים ואת העצבים הראשיים של כף הרגל, זה מעין פלטפורמה, והיא נמתחת כל פעם שכף הרגל צועדת קדימה כמו מיתר בקשת, ומהווה מרכיב מייצב מאוד חשוב שמאפשר לכף הרגל להדוף את הגוף קדימה, נקראת הפלנטר פאשיה, נדבר עליה עוד קצת בהמשך. בפינה הזו אתם רואים את המהלך של הגידים והשרירים שלמעשה המקור שלהם הוא השוק. כלומר, חלק מהשרירים שמזיזים את כף הרגל ואת האצבעות לא נמצאים בכלל בכף הרגל, הם נמצאים במדורים השונים של השוק,
והם מבצעים את הפעולה שלהם דרך גידים שחוצים את כף הרגל, את הקרסול, ומניפים את האצבעות למעלה או למטה ועושים עוד הרבה פעולות. אז כל אחד מכם עכשיו שירים את האצבעות חזק חזק למעלה, אתם תרגישו שהמאמץ הוא פה, בקדמת השוק. כי למעשה המנוע שמזיז את הקבל הזה נמצא בשוק. אז אלה השרירים של השוק, הם נקראים בשפה שלנו השרירים האקסטרינזיקים, אקס מחוץ לכף הרגל, אוקיי? בניגוד לשרירים הפנימיים בתוך כף הרגל שהם השרירים האינטרינזיים. חלק גדול מהעיוותים במבנים של האצבעות נובעים מחוסר שיווי משקל בין שתי המערכות האלה. למשל, בנייחס לחולי סוכרת וחולים נאורופטיים. סבלנו. הדורבן הדרך. אז איזה תנועות כף הרגל יודעת לעשות? היא יודעת להימתח אחורה, דורסיפלקשן, היא יודעת להתקפל מטה, פלנטיפלקשן, היא יודעת לזוז הצידה, אברז'ן, היא יודעת לזוז פנימה, אינברז'ן, היא יודעת להסתרסב סופיניישן, היא יודעת להסתרסב החוצה. מישהו זוכר? איך קוראים לזה? סופיניישן ו... אברז'ן, יפה מאוד. היא יודעת לכופף את האצבעות, ליישר את האצבעות, יודעת לעשות די הרבה דברים. מבנה די גמיש. כעת נעבור ללב ההרצאה, שזה אז. רואים כאן את אזור החיתוך של העצם, רואים את הבורג המיוחד שאוחז את העצם מחדש במקום, רואים פה עוד חיתוך של העצם ועוד בורג מסוג אחרי הרצאה. הברגים האלה מאוד מאוד יקרים, עשויים מטיטניום, עולים את משקלם לזהב. בכל אופן, בסופו של דבר מטרת הניתוח היא שלא תהיה הבליטה ושהאצבע תהיה ישרה, תוך כדי שימור של המפרק בבסיס האצבע, בלי לקבע אותה. עכשיו, יש גם טכניקות שהן פחות פולשניות, עם חתכים יותר קטנים. אנחנו מרדימים את הרגל, אותו דבר, ועובדים מול מכשיר שיקוף קטן, כשאנחנו משתמשים למעשה במין מקדחות שנכנסות בחורים קטנטנים דרך האור, ומבצעים את החיתוכים של העצם בצורה שהיא למעשה עיוורת. אתה לא רואה מה אתה עושה, אתה מרגיש מה שאתה עושה, ואתה רואה את זה דרך השיקוף רגל. זה נקרא Minimal Invasive Surgery. וזה דבר שתופס תאוצה לא קטנה בשנים האחרונות. ואנחנו משתמשים בזה כשאנחנו רוצים לעשות תיקונים קטנים יחסית לעיוותים שהם לא מאוד מאוד גדולים. בעיוותים הגדולים יותר בדרך כלל כדאי כן לעשות חתך וממש לראות מה אתה עושה. החתך הוא לא גדול, אנחנו מדברים על 3-4 סנטימטר, אוקיי? זה לא איזה לפרוטומיה שכל הבטן פתוחה. אבל יש אפשרות גם לעשות היום בזר פולשני את הניתוח הזה, תודה? הסתבכנו. אז אני, למשל, אני לא אוהב להשאיר את הברגים האלה בגוף של המטופל. לא אוהב. נתקלתי בבעיות עם זה, קשה להכניס את הברגים, קשה להוציא את הברגים שצריך והם מפריעים. אני אוהב להשתמש במין שיפודי מתכת כאלה שנקראים קירשנר ויירס, הם בולטים אחר כך דרך האור, וארבעה שבועות אחרי הניתוח אני שולף אותם במרפאה. לא בעיה בכלל, לא כואב ולא לא טראומטי. והמטופל נשאר בלי מתכות בתוך כף הרגל. הרבה רופאים אחרים כן אוהבים להכניס את כל הברגייה הזאת, אני פחות. אוקיי, אז ראינו זר פולשני, ואם אתם חושבים שבזה נגמר הסיפור, כן, ניתחת סלט כותוב שיהיה בהצלחה, ממש לא. ההחלמה היא ארוכה ולא כל כך פשוטה, כי הרי מה עשינו? עשינו שבר, שבר ביולוגי, מה שהעצם יודעת זה משבר. אז היא מפעילה את התהליך של ריבוי שבר. כמה זמן לוקח לשבר להירפא? המינימום, 6 שבועות, אוקיי? אז כל מי שאומר לכם אני אעשה את זה זער פולשני וההחלמה תהיה מהירה יותר, זה בולשיט. בתוך הרגל עשית שבר. התהליך של ריבוי השבר נמשך לפי הלוז הביולוגי שלו, בין אם פתחת את האור ובין אם לא פתחת את האור. ההחלמה היא ארוכה, נפיחות וכאב נמשכים משהו כמו 3 חודשים אחרי הניתוח, לא פחות.
כל מי שאומר אחרת, רמאי שקרן. ההחלמה כרוכה בהחלפות חבישה, בטיפול בפצע, בהוצאת התפרים, בהוצאת הקירשנרים, שזה קרצייה כמוני שלא אוהב פרקים בתוך האור, בתוך גוף של המטופל. היא מחייבת שימוש בנעל מיוחדת, נעל דרקו, והרבה פעמים אחרי הניתוח אנחנו כן נעזרים בסדים מסוימים כדי לקבע ולייצב את העמדה שרצינו. אז דווקא כאן, בפוסט-אופרטיב טריטמנט, כן יש תפקיד לכל הסדים המתוחכמים. האם הכל דבש? לא. לא הכל דבש. כל פעם שאתה חותך את הגוף של המטופל, או דוקר את הגוף של המטופל, צפה שחלק מהמטופלים יסתבכו. ופה הרופא נמדד באמת. זה שאתה יודע לסדר את הרגל, זה נחפד, למדת. איך אתה מתנהג אחרי שהחולה יסתבך, פה אתה נמדד. והסיבוכים יכולים להיות לא פשוטים בכלל. החל מנפיחות קשה, חודשים, איזה יכול להימשך. נפיחות ותגובה דלקתית שהיא לא זיהומית, כי זה מה שהגוף של המטופל עושה בתגובה לחבלה שאתה עשית. זיהום, חיידק יכול להיכנס דרך החפך הנקודי ולסבך את החיים של המטופל עד כדי סכנת חיים, אוקיי? חיידק הזה הוא לא ממומס בדרך כלל, הוא לא יודע שהוא צריך להישאר בכף הרגל, הוא יכול למדוד לאזורים אחרים, כמו בכף הרגל סוכרתית. כאב ממושך באזור שבו ביצעת את השבר. חודשים על חודשים המטופלים יכולים להתלונן על זה. חלק קטן מאוד מהמטופלים יכולים לפתח בכלל מחלת כאב, תגובת כאב לא נורמלית, שאין לך שום שליטה עליה, שאתה לא יודע לצפות אותה בכלל מראש. וירדפו אחריך בחיפוש אחרי מזור במשך שנים, כדי שתנסה לחלץ אותה מהכאב הכרוני שיצרת. מגבלה בתנועות של האצבע צפויה ב-100% מהמטופלים. 100% מהמטופלים, בין אם זה מינימל אינבייזיב או אופן סרג'רי, יהיו עם מגבלה בתנועה של האצבע. אתה חייב להגיד להם את זה מראש, אתה חייב להכין פיזיותרפיה מראש, אתה חייב להנחות אותם איך להזיז את האצבע אחרי, כי הרי יש רקמת צלקת שעוטפת את כל המפרק. המפרק שפעם היה גמיש ונורמלי, עטוף כרגע ברקמת צלקתית. מרקמה צלקתית לעולם תהיה פחות גמישה. תיקון יתר, אולי היית נלהב מדי במהלך הניתוח וגרמת להיווצרות של כיוון הפוך, הלוס ורוס, אוקיי? זה חברים מאוד מאוד לא נוח, לא רק אסתטית, אלא תנסו להשחיל את הרגל שלכם לתוך נעל עם הדבר הזה. זה מחייב ניתוח שני, תיקון של התיקון. אז לא הכל דבש, והחיים של הרופא הם מאוד אכזריים לפעמים. מאוד, צריך אגו מאוד מאוד צנוע, וצריך להיות ערני מאוד, ולעקוב אחרי המטופלים כמו שק, כי חלקם כן הסתבכו. אוקיי. אצבע פטישית, נעשה את זה בקצרה, כחלק מהעיוות של האצבע הגדולה, ולפעמים בלי קשר לאצבע הגדולה, יכול להיות עיוות של אצבע פטישית, שהוא עיוות כיפוף של אחת מהאצבעות הקטנות. הבעיה הזו גורמת הרבה פעמים לכאב גם בקרית של האצבע. למה? תחשבו על האצבע הזאת נדחסת לתוך האימון של הנעל. האימון של הנעל נופל לחץ כלפי מטה ודוחס את עצם המשק לכיוון הכרית, אז לפעמים אנחנו רואים אצבע פטיש ביחד עם כאב בכריות של הבריחה. וגם כאן נתחיל בטיפול השמרני. פה הוא דווקא לא רע, אני חייב להגיד, הרבה פעמים אני משתמש לזה. מגוון של אביזרים, שרפולי סיליקון, מקבע מהסוג הזה, כרית כזו שנקראת בננה. וכל האמצעים האלה, לחלק גדול מהמטופלים, בעיקר אם הם מטופלים מבוגרים מאוד, עדיפים על פני ניתוח. לעומת זאת, כשאנחנו נכשלים בטיפול השמרני, יש גם ניתוח לתיקון של אצבע פטישית. במהלך הניתוח אנחנו עושים חתך מעל המפרק הראשון של האצבע, קור
להרים את ראש הגליל המקורב כדי לפנות מקום לתהליך הנישור של האצבע, ומיישרים את האצבע או באמצעות תפרים מיוחדים או באמצעות מין מכשירים מתוחכמים כאלה שמשחילים לתוך העצם ושורים את האצבע ישרה. ניתוח באדמה מקומית, אשפוז יום, די פשוט, כמובן לא נתון סיבוכים. כשעושים את זה לאיש הנכון, בזמן הנכון, בטכניקה הנכונה, ברוב המקרים זה מוצלח. אוקיי? זה עולם הרפואה. רק דבר אחד הוא מוצלח ברפואה. הסוף. אוקיי? הסוף. כל השאר בערבון מוגבל. גם כאן יש טכניקה שיזהר פולשנית. אנחנו לפעמים משתמשים בטכניקה שנקראת פלקסור טנוטומי. את זה אני עושה הרבה פעמים בחולים הסוכרתיים שמגיעים אליי עם אצבע פטישית שמתחילה להתקייב בטיפ אוף דה טו, מתחת לציפורן, כדי ליישר להם את האצבע. אני לא רוצה לעשות להם ניתוח גדול שכרוך בלשבור את העצם וכולי שמסכן אותם בזיהום. אני עושה פעולה מינורית, פרקוטונית. אני מכניס סכין קטן ללא הרדמה, כי הם בדרך כלל נוירופטים, הם לא מרגישים את זה בכלל, אבל אפשר גם עם הרדמה. ותוך כדי זה שהם מכופפים את האצבע, אני חותך בצורה עדינה מאוד את הגיד המכופף של האצבע. ואז פתאום שומעים פאק, והאצבע מתיישרת, והיא ממש מתיישרת. זה מעשה כשפים וקסמים, והלחץ, במקום להיות על הקצה של האצבע, יהפוך להיות לחץ על הכרית של הדריכה של האצבע, על הפולפ, שזה מה שאנחנו רוצים. זה מאוד מאוד מוצלח, אפשר לעשות את זה גם בחולים שהם לא סוכרתיים. ויש לנו גם ניתוחים זר פולשניים של העצם, עם מקדחים מאוד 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 קטנים. עוד נושא שאנחנו מתעסקים איתו הרבה פעמים זה כאב בכריות הדריכה של קדמת כף הרגל. אוקיי? זה נקרא מטטרזלגיה. מטטרזוס זה ראשי קצת מסרקים, אלגיה זה כואב. אז התמונה המאפיינת היא כאב באזור כריות הדריכה, לפעמים מלווה ביבלת, כמו במקרה הזה, ולפעמים לא. לפעמים יש כאב חשמלי קורן לכיוון האצבעות, ולפעמים לא. בדרך כלל, הסיבה לזה היא שאחד מראשי המסרק צנח למטה, איבד את האחיזה השרירית שלו, והוא נמצא בעמדה תחתונה, עמדה פלנטרית יותר, והוא מפעיל המון המון לחץ על כרית הדריכה עצמה. כלומר, לרוב הבעיה היא פשוט בעיה מכנית. לפעמים הבעיה היא בעיה עצבית, שנקראת מולטונס נוירומה, שזה לחץ והתערבות של העצב שנמצא בין המסרקים, הוא לחות בין המסרקים. ואז הרבה פעמים התמונה תהיה כאב שמקרין לאצבעות, כמו חשמל שמקרין לשתיים מהאצבעות, כי הצו נמצא במרווח בין שתי האצבעות. אז שוב, טיפול שמרני אל מול טיפול ניתוחי. הרבה פעמים פה דווקא הטיפול השמרני הוא המוצלח, ורוב המטופלים יהיו מרוצים ממנו. אנחנו יכולים להשתמש במניעה. למשל, מטופלת שנוטה ללכת עם נעליים מאוד מאוד צרות ויש לה כאב שאופייני למורטונוירומה, הדבר היחיד שהיא בעצם צריכה לעשות זה לזרוק את הנעליים האלה ולעבור לנעל רחבה. ברגע שהנעל היא רחבה והיא מאפשרת לראשי המסרק טיפה להתרחק אחד מהשני, הלחץ על העצב חולף והתסמינים חולפים. Easier said than done, קשה מאוד לשכנע בנות לזרוק את הנעליים שלהן, אבל לפעמים זה עובד. אפשרויות נוספות, הרכבה של איזשהו ריפוד, סיליקון ירח, מדרסים בהקמה אישית שיכולים מאוד מאוד לעזור, ויש לכם פה בחוץ דווקא מדרסן מעולה שאני מכיר אותו אישית, יוסי, הוא עושה חלק גדול מהמדרסים של חולי הסוכרת שלי, כי אני לא ידעתי שהוא יהיה פה, אבל זה לא עניין מסחרי, אוקיי? אבל באמת יש מקצוע מצוין, אם אתם רוצים לדעת משהו על מדרסים, תרגו איתו. ואנחנו משתמשים בשילוב של מתיחות ופיזיותרפיה וכל הטיפולים היישומיים למיניהם, כשזה נכשל, שוב, יש גם טיפול בניתוח, החל מכריתה של מורטונס נוירומה, אתם רואים פה את הלבן הזה? זה העצב.
המעובה במורטונס נוירומה, ככה זה נראה בחדר ניתוח, ככה זה נראה באיור, אוקיי? לפעמים אנחנו עושים שינוי מבני בכף הרגל, אנחנו יכולים לשבור ולהרים את ראשי המסרק, לקבע אותם עם פרקים קטנטנים, לפעמים לא לקבע אותם בכלל, אפשר לעשות את זה פתוח, אפשר לעשות את זה במינימל אינבייזיב סרג'רי, אתם רואים כאן את המקדחה נכנסת תחת מכשיר השיקוף לאזור הזה ושוברת את העצם. נדלג את זה. בטח. אני מבקשת להישאר באולם בבקשה. חברים, כל מי שיוצא מהאולם, אני מבקשת להישאר באולם. אנחנו תכף נצא מסודר בהפסקת האוכל. בואו ניתן לדוקטור רבית את הכבוד ונחכה עד הסוף. תודה. אוקיי, נשארתי קודם את דולבן, אז נסיים עם הדולבן, נתקף רגיל השולחן לעשות, נדלג את זה. זה גם יכול להיות, אם אתה עושה את הניתוח בצורה שהיא לא זהירה ופוגע במבנה של קופסית המפרק, אתה יכול לקבל סיבוך של עיוות בגלל שפגעת בקופסית. מה עושה אז? מתקנים את העיוות. עושים ניתוח שלו, מתקנים את העיוות. יש אחריות על המקצוע הזה. אוקיי, אני רוצה עוד שתי דקות לדבר איתכם על כאב בעקב, שזה דבר שאתם תתקלו בו לא מעט. אנחנו לא קוראים לכל כאב בעקב דורמן, אוקיי? יש סיבות רבות נוספות לכאב בעקב. למשל, יש סיבה של כאב אחורי, כמו הסתיידות בגיד אכילס שאנחנו רואים פה. ולדורמן אנחנו רואים שהכאב הוא ממוקד כרית עצמה של הדריכה, באזור הפנימי יותר, בקדמת, בהתחלת הקשת של כף הרגל. כן, מותר לזה לקרות גם בהיריון, מותר לזה לקרות גם בגיל צעיר יחסית, יש להם. כן, תכף נדבר על זה. אז מה שמאפיין כאב של דורבן זה כאב בפסיעות הראשונות לאחר מנוחה, בבוקר כשקמים מהמיטה, כאב בזמן מאמץ, כאב נמשך חודשים, אבל הרבה פעמים עובר מעצמו. זו תופעה של בהחלט מחלימה בעצמה. הטיפול יכלול תרגילי מתיחה, מדרסים, פיזיותרפיה, כדורים נוגדי דלקת. רגע. הטיפול המתקדם יותר כולל שוקווייב תרפי, טיפול בגלי הלם, שהוא מאוד מאוד יעיל, משהו כמו 80% הצלחה. אם היה לי זמן הייתי מסביר לכם את זה, אבל אין לי זמן. הזרקות של סטרואידים או של פלזמה של החולה, ולבסוף יש גם ניתוח שבו אנחנו קורטים חלק קטן מהפסיה ומנסים לפתור את הבעיה. מה שמעניין, שלכל הטיפולים, גם השמרניים וגם הניתוחיים בפלנטר פשיאיטיס, בדורבן, יש את אותם אחוזי הצלחה. כלומר, אתה לא יודע כשאתה יוצא לדרך עם המטופל, מה מבין הארסנל הזה, למה המטופל יגיב. אז בדרך כלל מה שעושים זה מתחילים מהקל אל הכבד, מתחילים מהטיפול הלא ניתוחי, ורק מתי מעט מגיעים לטיפול הניתוחי, שכמובן יש לו סכנות וסיבוכים. מקווה שנהניתם.